בוא יא בן זונה, יא מניאק, אם אני מזיין אותך אני מניאק, יא בן זונה. מה תזיין? מה תזיין? אתה מזיין את הכלב שלי, בגללך הוא מת, קיבל איידס, קיבל סרטן בשד הוא קיבל, רק בגללך, תראה איזה זין קטן יש לך, זין גפרור. יא בן זונה, למה מה יש לך זין לבוא ולדבר, יא מניאק? שאל את אמא שלך, הוא נתקע לה בתוך הגרון כבר שבועיים, לא מצליחה להוציא אותו, הבת זונה הזאת. בואנה יא בן זונה, אבא שלך צמח, יא מניאק. אמא שלך צמחית, מטרנה צמחית, דחפה לך לתוך התחת עם בקבוק של יין, הבת זונה ומקדשת אותו טוב. אני גר מתחת למיטה של אמא שלך, יש מקום גם בשבילך אם אתה רוצה. איפה אתה גר, יא בן זונה? מתחת למיטה של אמא שלך יש לנו פארטי, אנחנו שרמוטה. יא בן זונה, אני גר בכוס של אמא שלך, יא מניאק, איפה אתה גר? אמרתי לך איפה אני גר, בכוס של אמא שלך, ל"ג בעומר אצלה היום נביא את הקרשים, תפוחי אדמה, נבשל המרשמלו בתוך הכוס. יא בן זונה, למה מי אתה יא מניאק? איפה אתה גר? תגיד, אתה יכול לקרוא לי אבא, יא זרע רקוב, יא לא יודע לשחות, יצאת בחרטה, שפכו אותך על הכוס של אמא שלך ושמו אותך בתוך בואנה אצבע. יא בן זונה, יא אוכל חרטות, למה מי אתה יא מניאק? חבר של קופיקו, יא מניאק. לא, אני חבר של קופיקו ושל אמא שלך, יא בן זונה, אני מקליט את אמא שלך, מזיינת אותי ליוטיוב, אמא יא שלך בן דומיני זונה. זאת, מה עשיתי לה, פתחתי לה את השוע, את פי הטבעת, תקעתי לה בפנים בוטנים, קליפת בוטנים, מה עשיתי לה. יא בן זונה, נו, יא בן זונה, אם אני לא מזיין אותך, אני מניאק, יא מניאק. בן זונה, יש לך אוצר מילים מוגבל, יא בן זונה, זה מה שאני נדע אותך אחרי שהיא מכה אותך בסנדלו. יא אוכל בתחת, יא בן זונה. שתוק, אמא שלך יושבת על בננות כושיות. יא בן זונה, יא אוכל בתחת אמא שלך בגבס, יא מניאק, אבל הסרטן בוא'נה, אם נופל מה שתהיה, אתה משחק בכדורגל דשא, הדשא מדגדג לך את הביצים, תראה איזה נמוך אתה. וואלה, באמת, כמו שאני מדגדג לאמא שלך את התחת, יא בן זונה. דגדג לאמא שלי את התחת, תכף אני אפליץ לך בתוך הפנים. יעיף לך את הנשיא. יא בן זונה, אם אני לא פורץ לך למחשב אני מניאק, אני אזיין את הכוס שלי מאמא שלך. תפרוץ למחשב, תפרוץ. תראה את הסרטון של אמא שלך שמחרבנים לקוביות של קקי לתוך הפה, הורדתי אותו אתמול. מה תגיד יא בן זונה? בוא לקריית מלאכי, בוא. אני אבוא לקריית מלאכי אחרי שאני אגמור עם אמא שלך, בתל ברור. בוא, גמרתי עם אמא שלך כבר, יא בן זונה, בוא נו. יא שח ירוק, יא לשלשת של יונה, אמא שלך חרבנה לאמא שלך יונת השלום על הגבה. יא בן זונה, חרבנתי על אמא שלך, יא מניאק. שלשלתי על אמא שלך לשלשת של עז, עשיתי לה גללי אוגר, עשיתי לה בתוך הנחיריים, הכנסתי לה את כל שתי החורים של האף לתוך התחת שלי, נתתי לה להריח. היא אוהבת את זה דרך אגב. יא בן זונה, מי אתה? נו, תבוא לקריית מלאכי, יא בן זונה. אני הסרסור של אמא שלך, פותח אותה עם קופסת שימורים, מכניס לה לתוך הכול. יא בן זונה, אבא של סרסור של אחותי, יא מניאק. אבא שלך סרסור, אמא שלך יא בן זונה, אבא שלך בקבר, יא מניאק, אכלו אותו נמלים, יא בן זונה. מה קשור נמלים? מה קשור נמלים? אמא שלך חזוקים עלו על הכוס השפם באוזן הזאתי. מתה מצהוב באוזניים, אוזני מניפה שכמוה. סרסור נלך אותו זונה. זהו, זה מה שיש לך אביב, זהו! יא בן זונה! בואנה יא מניאק! בוא לקריה יא מניאק, נו, תגיד את זה. מי יבוא לקריה? מי? אתה גר בקופסת קרטון, איזה קריה, איזה נעליים. קריה כאלה, הוא אומר לי. זהו, נגמר הקללות, אין עוד. אמא שלך בת זונה, זו כמו דרך, פותחים אותה 100 פעם ביום. הראש בקלאווה זה ראש אצטרובל. בואנה יא בן זונה, יש מנמוך! יש מנמוך, בואנה אתה שמן אחוז שרמוטה יא בן זונה, נזיין אותך. כן, מה אתה רוצה? אני צריך איכשהו לשבת ולחרבן על הפה של אמא שלך עם כל השומן שלי, אני בא ונותן לה פליץ, תוקע אותה בתוך האדמה כמו עציץ. נכון, יש לך שומן של בן זונה יא מניאק. יאללה חבר'ה, כולם לבוא לראות את אמא של אביב נותן תופעה בגן הקופים התנ"כי, שזורקים לה בוטנים וקולים לה לתוך הכוס. אשכנזי יא בן זונה. כן, הסעירה הזאתי. צריך מכסח הדשא לגזור לה את מה שיש לה בגב. אתה קונה לה ליום הולדת מסרק לעשות צמא. צריך מכסח הדשא לגזור לאמא שלך את הרגליים יא מניאק. בוא'נה יא צנועני חתיכת חרא, יאללה די. מה זה גזור, מה? זהו אביב, אין לך עוד משהו? יש לי יא בן זונה, אני מזיין את אמא שלך פה יא מניאק. וואלה, גם אני מזיין את אמא שלך, אתה רוצה לבוא אחי? יש מקום, אבל יאללה, אני בא, איפה אתה גר, אבל איפה אתה גר, אני בא, זה נכחד של קוף! אתה יודע איך עשו אותך? לקחו זרע של כלב, שמו אותו בתוך הביצית של אמא שלך והפליצו אותך החוצה יא בן בן זונה, זונה. אין לך זרע יא מניאק. איך עשו אותך בחרת, ההורים שלך עשו זוג אופרד אם להוציא אותך לעולם יא בן זונה, תראה איזה מכוער יצאת, איכס, יא עיוות של הטבע.
בואנה יא בן זונה, נשר חרבן עליך, יא מניאק, אני נשר זיין חרבן אותך. עליי! בואנה, שנולדת שפכו עליך מים כבדים מהכור הגרעיני, תראה איך אתה נראה! יא מוטציה! בואנה יא חנון, גרעינית שמה גרעינית, יא בן זונה, אני זיין את גרעינים אמא שרואים, אני שלך מפצח לתוך הפנים של אמא שלך, זורק עליה, נותן להם מעשך ככה, בום, יא פליק בן לתוך הפנים. זונה, למה מי אתה? אני אבא שלך, חורק דבר חכה לקרוא לי, שנייה. זה מי שאני. דחפתי בולי עץ לתוך הכוס של אמא שלך. די, בוא יא בן זונה, בוא! בוא, נופל מהשטיח, בוא! נפתח את אבא שלך בקונטיינר של ניוק, אני אפתח אותו. אני אפתח את אמא שלך בבן זונה, יא מניאק. תגיד לי, אמא שלך יכולה לתת לי טרמפ לרמפה כדי שנפתח את אבא שלך גם? חכה שנייה, אמא שלך דחפה לי חזק, קרעה לי את התחת, יא אמא מניאק. שלך, יו, מה עשו אבא שלך ואבא שלך, זה באו למקלחת, אמרו, היי בן, בוא נלך, אני אביא את הלימפה, אתה תביא את הסבון, בוא נתחלך ביחד. כי יש לך שתי הורים אבא עם הומואים, מזונות. בואנה, ההורים שלך אחים, יא בן זונה, אני זיין אותך, יא אמא שלך מניאק. קשקשת, יא ראש קלימרו. בואנה, יא בן ראש זונה, ביצה. יא חנון מחשבים, יא מניאק. ההורים שלי לא לימדו אותי עוד מילים, חוץ מבן זונה. כל יום אני בא לעבודה, רואה את אמא שלי והיא בת זונה. והזדהלתי עם ערבים כושים עם שפם וטלטל ג'ינג'י במוח. כריש דם עומד להתפוצץ לך בתוך המוח, זה יא לדבר. בן זונה, אמא שלך במחזור עכשיו, יא מניאק, היא הלכה לשירותים להכניס טמפון, יא בן זונה. אמא שלך במחזור מפליצה גושים עכשיו. בשירותים שלי מפליצה גושים. חנון, עדיין יא גוש אני צריך בן להוציא לה, זונה. את זונה הזו. אני את קטן הזין קטן, אבל הקטן מגדל שלך. את אמא שלך על הזין שלי, יא בן היא זונה. מגדלת עם אמא שלך על הקישוש שלי, נותן לה לשבת עליו ולהפליט. אשכנזי, יא מניאק. אשכנזי, אתה יודע מי אשכנזי? האשכנזי המסריח, יא רוט בואנה פינה, יא יא בן סיכה. זונה, יא ארגנטינאי, יא דוחף חזיר לתחת. מה קשור ארגנטינאי? ילד מתכופף. לך למטבח ויגיד לך, היי בן, נפל לי הקמח, אתה יכול להרים את זה? ויתקע אותך בתחת. בוא תקע אותי בתחת, יא בן זונה, יא ויתקע אותך הומו. בתחת אתה, בואנה, אתה בקושי בגודל של הזין שלי, אני מרים את הביצה, אתה יכול לעלות עליה. יא מה בן עכשיו? זונה, איפה אתה גר, יא נכה צה"ל, אבא שלך ניצול שואה, יא מניאק. אמרתי לך, איפה אתה גר? רחוב השרמוט השלוש, הכניסה מאחור, ואמא שלך שמה גרה איתי. יא בן זונה, יא בן זונה, איפה אתה גר, יא מניאק. בן זונה. זה מה שאתה יודע להגיד. כן, אני יודע, של זה מה שאני יודע, מאפן יא מעוות. מניאק. נוד נו, של איפה הטבע, אתה? יא נוד ששרף באוויר. אתה מפחד. ממה אני מפחד? נכון, אני מפחד מהפרצוף של אמא שלך המכוער הזה, אני אראה אותו, אני לא אצליח לישון בלילה, יש לי סיוטים, יש לה שערות אז בשיניים. למה אתה מזיין אם אתה מפחד, יא בן זונה, אני מזיין את אמא אני שלך. מזיין אותה ככה, כי זה כיף, יש לה חור גדול, יש לה תחת כזה, כמו של הבבונים, מתרומם כזה, אדום. ככה, זה מה שטוב, אחי. אתה יודע, היא מצחצחת שיניים עם המברשת של המנגה, יש לה שערות על השיניים, הבת זונה הזו. זהו אביב, מה קרה? מה אתה לא מדבר? יא בן זונה. בואנה, יא בן זונה. אייסמן. מה אחי? מה הגרע? אתה תותח,